בוקר טוב, יום רביעי, פרשת ויצא. כן, יעקב מגיע לאזור חרן, ואז הוא רואה את הרועים והאבן על פי הבאר, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר. מה זה ויגל? בשום מקום אין אנו מוצאים את השורש הזה בבניין יפעיל, פרט למקום הזה. הרי הוא מציין את הקלות בה הסיר את האבן הכבדה, כביכול גרם לה שתתגלגל. במעשה זה שמענו במה שבעצם הצטיין או הצטייד יעקב אבינו למען בניין עתידו. כסף לא היה בידו. הדבר הבולט ביותר זה הכוח הגופני שלו. הוא היה חזק ובעל כוח. דברים שאחרים יכלו לעשות רק בכוחות משותפים, דבר זה עשה הוא לבדו, ללא כל מאמץ. גופו החזק והבריא היה לעת עתה אושרו היחיד. היה זה כל רכושו החומרי. הרי כאן אוצר גדול, אשר כשם שרב ערכו לעתיד, כן אין להגיע אליו, אלא על ידי חיים תיאורים בעבר. הרי הוא היסוד לאושר וכבוד. כלומר, הגוף החזק והבריא מגיע אליו בעקבות חיים תיאורים. נכון, הדימוי של יעקב, הוא איש תם יושב אוהלים, איפה פתאום הוא נהיה בריון כזה? אלא, זה היסוד, החיים התיאורים בעבר, הרי הוא היסוד לאושר וכבוד שהתורה נותנת בשמאלה, כן, אורך ימים בימינה, בשמאלה אושר וכבוד. שנית, זה מטרה אחת. כלומר, מטרת הסיפור הוא לספר לנו כמה יעקב הוא חזק. מטרה שנייה, מתגלה כאן חוש הצדק והיושר שאינו עשוי להתערער, כדוגמת משה, שגם הוא מצא את עתידו על יד הבאר. כן, הוא אינו סובל התרשלות ומעילה, הרי כאן מידת הנאמנות, שגם לאחר מכן עמד בה בצורה קומה זירה, בתנאי העבדות הקשים. והשלישית, זריזות מעשית ואהבת מלאכה, המושיטה יד ומחיצה עזרה גם במקום שזה לא עניינו. מידה עומדת כמעט בסתירה לאופיו של איש תם יושב אוהלים. לכאורה איש תם יושב אוהלים, מה לו ולעסק של השני? הוא צריך להיות מרוכז בהגמרה שלו. נמצא יעקב מאחד באישיותו את כל סגולות עמו, שנועד לייצג במידה שווה את מקצועות השונים של החיים, החומריים והרוחניים. כוחותיו של אב היו כה רבגוניים, עד שכל אחד מהבנים יכול היה להתפאר כי כישרונו המיוחד בא לו בירושה מאביו. כי באמת ליעקב היה גם וגם וגם וגם. שלוש פעמים מדגיש הכתוב שלבן אחי אמו. כתוב בפסוק, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, וישק את צאן לבן אחי אמו, וכן הלאה. שאלה היא למה? אומר הרבי הירש, מעשיו של יעקב כאן היו מודרכים מזכר אמו, שדמות יוקנה נראתה לו ברחל. כלומר, שהוא ראה בה את הדמות של אמא שלו. מיד אחר כך הוא אומר, וישק יעקב לרחל. אלמלא אותו רמז חוזר ונשנה, היינו דנים את התנהגותו של יעקב כמעשה אבירות לנערה יפה. קיצור, האם זה מעשה של נשיקה של בחור לבחורה, כמו שחלק מהמדרשים אומרים, בפגישת משה ובנות יתרו? השינוי הבולט במין הכינויים מוציא מדעתה של השקפה מעין זו. זה הרי לא יכול להיות. כשמשה פוגש, הוא לא עושה את זה. אם כן, הוא חוזר ומאשר שלא משיכה מינית, כי עם חוש צדק ערני הוא שידריך את מעשיו. ויבואו הרועים ויגרשום, כתוב אצל יתרו. הרועים הגסים גרשו את הנערות, ללא התחשבות במין החלש. ויקום משה ויושיען, משה הציל אותם בגלל חולשתם, כנשים. ואחר כך, וישק את צונם, חש לעזרתם בלא כל מניע מיני. אף כאן, אף כי רחל הייתה יפה, ראה בה רק קרובת משפחה. דבר זה מתבטא גם בבחיו, שכמעט ואין נמצא לו מניע אחר. מי יודע מה רב היה הזמן שעבר על יעקב בנדודה בלי שראה נפש קרובה? והנה לפתע הוא רואה את רחל בת אחי אמו
ודמות לבן נאורה מתגברת בליבו עד לידי דמעות. הדמעה מראה כי הנשיקה הייתה מוסרית קולה, זאת לא, זה לא נשיקה של חשק מיני. גם בשעה שדאג לצון, רק כיבד את אמו. כלום לא היה כמטמיע בעיניה כאשר נפל על צברה, נשק לה ובכה, משום כך הוא גם נשמט ממנה. כלומר, היא לא מבינה מה קורה לו. בוחר, הוא מחבק, הוא מנשק, הכל, כל מיני דברים מוזרים. ולכן צריך ללכת ולהסביר מה קורה כאן. שלום שלום.